גייז, מה קורה? אז אני לא יודעת אם תקראו לזה נסטינג, שאני בהיריון, או שבאמת פשוט הבית כבר צריך את זה, אבל אני מרגישה שאנחנו כבר בבית הזה שנה וחצי, וכל מה שהיה מסודר כבר נהיה עוד פעם בלגן. ככה זה בחיים, ככה זה בבתים. אני הבן אדם הכי מאורגן והכי מסודר שיש, ויש לי OCD, באמת יש לי, כאילו אין לי מקרה קשה קיצוני, אבל יש לי מקרה שזה קשור להפרעות קשב וחרדות וכאלה, שבאמת יש לי קצת OCD, וקשה לי נפשית וקשה לי מבחינת ריכוז כשהסביבה שלי לא מסודרת ושנהיה בלגן. עכשיו זה שיש לי גבר בן זוג שלא כל כך תומך בהפרעה הזו שלי, וכל פעם אני מסדרת והוא זה שמבלגן, באמת, אבל אני לא עושה לך שיימינג באינטרנט. אבל אני כן עושה לו שיימינג באינטרנט. בקיצור, אז זה פשוט דורש ממני לתחזק יותר ויותר את הארגון, וגם להשתמש בכמה שיותר דברים כליים, ארגוניות, דברים בשביל שעידן לא יהיה לו את השיקול דעת בעצמו איפה שמים משהו בארון, שזה יהיה לו נורא נורא ברור. אז הייתי באיקאה, קניתי מלא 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 פתרונות של אחסון, הכל נמצא כאן, ואנחנו הולכים ביחד היום לארגן בחזרה ולעשות סדר במזווה שלי. אני חולה על סרטונים כאלה, כי אני חושבת שתמיד אפשר לקבל השראה ורעיונות מאנשים אחרים, או סתם כי אני נורא אוהבת להציץ לתוך הארונות של אנשים אחרים. אני לא יודעת מה הסיבה האמיתית, אבל זו הסיבה שאני אוהבת. תרשמו לי למטה בתגובות מה הסיבה שאתם אוהבים לראות סרטונים כאלה על סדר ואחסון וארגון וניקיון. תגידו לי. אז יאללה, אני הולכת להדליק לעצמי מוזיקה, לעשות לעצמי אווירה נחמדה, לשתות לעצמי משהו קר כי חם, ואנחנו, כאילו, השעה עכשיו 13:00, אני הקצבתי לעצמי שעה וחצי כדי לעשות את זה, כי אני רוצה שזה יראה פיקס. אז יאללה, let's do this. אז בשביל שיהיה לי כיף, קצת מוזיקה, לצערי יש זכויות יוצרים, אז אתם לא תוכלו לשמוע את זה. אז כמו שאתם רואים, החדר הזה, שאני קוראת לזה חדר המזווה או חדר האחסון או לא יודעת מה, פשוט זה באמת נהיה המקום שהכל נמצא כאן, בלי קשר לשום דבר. אז יש לנו משקעות, יש לנו סבונים ספר, תיקים של החתלה, סבונים, גרביים, נעליים, מגבות, חומרי ניקוי, הכי לא קשור לכלום. סקיות, נגיד כל פעם שאני, נגיד אנחנו שומרים את הסקיות וסקיות בד, ופשוט דוחפים אותם שם על מדף, וכמו שאתם רואים, הכל בגדול דחוף על מדף, בלי שום הקשר או שום הסבר. תרשמו לי למטה בתגובות אם גם לכם יש מקום כזה בבית, כי אני חושב, אני בטוחה שלכולם יש. אז דבר ראשון, אני מתחילה בזה שאני מוציאה הכל, הכל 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 מהארון הזה, מתחילה לעשות סדר, מה הולך עם מה, מה קשור למה, מה לא צריך בכלל להיות בארון הזה, כי אני בטוחה שיש גם דברים, כמו שאתם רואים, הוצאתי דברים של יוגה, כי באמת יש כאן הכל. אני שואבת, אני מתה על השארק שלי, not sponsored, אבל אני מתה עליו, ואני שואבת, אני מנקה את המדפים, אני מתחילה ממש מאפס, למרות שאנחנו רק, לא יודעת, שנה וחצי, שנתיים כזה בבית, כבר הכל מלוכלך בפנים ומלא אבק. אז אתם יכולים לראות שבאמת יש כאן מלא מלא בלגן, מלא דברים לא קשורים לכלום. המחשבה שלי עם הנעליים זה היה שיהיה שם נעליים, שאנשים יסיימו להשתמש בנעליים שלהם והם יחזירו אותם למקום, אבל זה לא קורה בפועל. אז החלטתי שהנעליים לא הולכים להישאר פה. עכשיו יש את באמת את הקופסאות האלה מאיקאה שניסיתי, שקניתי, ובעצם ניסיתי להבין אם הגודל מתאים, כמה אני יכולה להכניס על מדף. בעצם יש לנו מכונת ספר של אספרסו וכאלה, אז אני שמה את זה במדף הכי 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 עליון, כי אני יודעת שזה משהו שאני לא באמת צריכה להיות, זה לא צריך להיות זמין לי או נגיש לי, ואני צריכה, כמו שאתם רואים, לעלות על כיסא כדי להגיע לכאן. עידן, כל פעם שהוא הולך לסופר הוא קונה בירות, הוא חי בסרט וחושב שאנחנו עושים פה מסיבות כל היום, אז אני לא מבינה למה יש לנו כל כך הרבה בירה בבית. אז יש לנו בנוסף לכאילו שישיית בירה שיש לנו במקרר, יש לנו מלא שישיות בירות. אז גם זה לא צריך להיות כל כך נגיש וזמין, ואם עידן רוצה אותם, הוא מספיק גבוה והוא לא צריך כיסא כדי להגיע. כל מיני בקבוקים ספר של מים, אתם יכולים לראות, אני שמה שם למעלה. זה נוח, כאילו דברים שהם גם מכוערים בעין, אבל כן,
אני צריכה אותם, ואני צריכה מקום להחסן אותם. בקבוקים של דיאט קולה, נגיד אם אנחנו מארחים וכאלה, תמיד אני כזה שומרת ספר בבית. וככה, בעצם, כן, אם אני צריכה, אני פשוט אומרת, עידן, אתה יכול להביא בקבוק דיאט קולה? אז אני מנסה להבין איך הכי נכון לסדר את הכל לפי סוגים. וזה נורא מצחיק אותי שבתור בן אדם ש... לא מבשל, יש לי כל כך הרבה ספרי בישול. אז יש מלא ספרים כאלה, וגם אני מאוד אוהבת לקנות לבנות ספרים כאלה של פעילויות, נגיד אני כל פעם בקנדה קונה להם כאלה, שאני יושבת איתם בסופי שבוע ומלמדת אותם לקרוא ולכתוב באנגלית. יש לי תמיד מלא מתנות, אני אוהבת שיש לי ארגזים וקופסאות ומתנות מוכנות, גם נגיד אם פתאום אני מתארחת איפשהו, נגיד יוצאים, לא יודעת, לעל אש אצל חברים, אני תמיד אוהבת להביא איתי איזה מתנה, אז זה נוח שיש כזה מקום עם מלא מתנות שפשוט מוכנות, אז דברים כאלה שאני אוהבת לתת לאנשים, וגם אגב לילדים, אני מאוד אוהבת לקנות מתנות, ושהן גם מוכנות בו בית, כי כאילו כשיש ילדים בגנים תמיד יש פתאום יום הולדת ועוד יומיים ולא הספקתי לקנות מתנה, אז אני אוהבת שיש מתנות מוכנות כבר בבית. בתוך אחד מהקופסאות האלה אני בעצם שמה כל החומרים ספייר של הניקיון, יש לי את החומרים שהם פתוחים במקום נגיש יותר, שזה במטבח לצורך העניין, אבל יש דברים שאני אוהבת שתמיד יש לי גם ספייר בבית, שאני לא אתקע, אז הכנתי אותם, ואז הבנתי שנגיד הספרים זה כאילו לא קשור ששמתי אותם בתוך קופסה גדולה, כי היה שם עוד מלא מקום וזה סתם בזבוז מקום, אז החלטתי להעביר אותם לאותו סוג קופסה כזאת מאיקאה, אבל פשוט יותר קטנה, וככה על המדף אני יכולה לשים שלושה ולא שניים. וקניתי גם כל מיני גדלים באמת של הקופסאות פלסטיק האלה כדי להבין מה עובד, ואני חושבת שזה מה שחשוב כשבעצם מסדרים איזשהו ארון או משהו, ניסוי וטעייה ולהבין איזה קופסה תתאים למה. אז נגיד נרות, אני שומרת כאן את הנרות וזה טוב שזה גם סגור ככה שהם לא יאבדו מהריח שלהם וכאלה, אז כל מה שקשור לריח של הבית, אתם רואים מבשמי חדר, השמנים האלה שאני בעצם מדליקה, אז אני מנסה כזה לדחוס את הכל כאן. אני מאוד אוהבת נרות, אנחנו מדליקים המון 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 נרות בבית, ולכן זה טוב לי ונגיש לי שזה נמצא שם כזה במזווה, וככה בעצם סידרתי אותם. עכשיו החלטתי לקחת גם עוד אחד ולשים שם את כל המשחקים, אני לא יודעת איך להגיד, כן, משחקים של הילדים, שהם בעצם, אני לא נותנת להם לשחק עם הדברים האלה בתוך הבית, ואז זה לא נמצא בחדר משחקים שלהם. אז יש כאן צבעים ופלסטלינה וכל הדברים האלה, הם בעצם יושבים בגינה ושם משחקים עם זה, אז זה נוח שזה למטה. עוד ארגז כזה עשיתי בעצם לדברים לים, שזה נוח, גם הגנה, מגבות, תיק לים, שבוא נגיד את האמת, אנחנו לא הולכים לים, זה יותר לבריכה. ואז בתוך אחד מהם בעצם החלטתי פשוט לסדר באמת את כל השקיות, כמו שאמרתי לכם שאני שומרת, נגיד שהולכים לסופר, אז אני משתמשת בשקיות בד, ואני בעצם מסדרת את כל זה כאן. ועכשיו, I got in trouble for this, אני אומרת לכם באמת. בעצם את כל הדברים הלא קשורים של עידן, שקשורים לשיפוצים ודברים כאלה, שמתי בתוך ארגז אחד, הוא התחרפן אבל לא נורא, זה הבית שלי, ושהוא התמודד. ועוד ארגז אחד, זה כל הדברים שקשורים לעגלות, וחשבתי שאני כבר מתפטרת מזה, אבל לא, יש עוד בייבי בקשי בדרך, אז אני צריכה לשמור את כל הדברים שקשורים לעגלות, למנצאות וכולי. ועכשיו הכל מסודר, תראו איזה כיף, מאוד בקלות, אני יודעת איפה נמצא כל דבר, אם אני צריכה משהו לילדים, משחק, אם אני צריכה ספר, אם אני צריכה נר, הכל מאוד מאוד ברור, זה נוח שזה שקוף גם, יש כמובן דברים שלא הכנסתי בכל זאת, אבל כמו שאתם רואים פתאום נהיה לי מלא מקום, המגירות למטה כמו שאתם רואים זה דברים שקשורים למתנות, לירוז מתנות, אני מאוד אוהבת לארוז מתנות ולא יודעת, יש לי קטע עם לתת מתנות לאנשים. למעלה בארון השני כל הארגזים וטורס, לא יודעת איך אומרים את זה, כלים של עידן, אז זה יכול להיות גבוה כי הוא מגיע. ואז כמו שאתם רואים, הדברים בעצם לים, השקיות, יש כזה קסדה של ליה, של האופניים שלה, שהיא משחקת בחוץ, אז זה נוח שזה כאן, הדברים שקשורים לעגלות ולמנסאות,
והדברים של היוגה בסוף כן היה לי מקום להשאיר את זה, וכמו שאתם רואים, יש מלא מקום. טוב, אז השעה 3:15 זה לקח הרבה יותר ממה שחשבתי, זה היה הרבה יותר קשה ממה שחשבתי, כי כמו שראיתם זה ארון כזה שיש בו כל כך הרבה דברים לא קשורים וכל כך קשה לארגן את זה. החלטתי שבאמת את כל הנעליים אני הולכת למיין ולשים לכל אחד בחדר שלו, זה לא המקום לנעליים, אני לא משאירה בו נעליים יותר. אני חושבת שאתם בהחלט תסכימו שהארון שלי נראה הרבה יותר טוב, המזווה נראה הרבה יותר מאורגן, ויהיה לעידן הרבה יותר קשה לבלגן אותו עכשיו, יש! זה בעצם היה כל המטרה שלי, שהכל יהיה מאוד מאוד ברור, שאם הוא לוקח משהו מהמזווה, כשהוא מחזיר אותו, הוא יהיה חייב להחזיר את זה למקום, כי אי אפשר פשוט להניר את זה על המדף. איזה גאון אני. קיצור, הסרטון הזה היה ממש כיף לצלם לכם. אני חם לי בטירוף, אני הולכת לאכול משהו לפני שאני צריכה ללכת לאסוף את הילדים מהגנים. אז שיהיה לכולם המשך יום נפלא, ואנחנו נפגש בסרטון הבא. Love you guys!